הבית הקדוש הזה יותר קדוש מבית פשוט. כל בית בישראל מאוד קדוש, שהם עומדות במסירות נפש, רוצים לגדול נשים צדקניות, צנועות, עושים את רצון השם, קיום התורה והמצוות, וזה לא בא בקלות, זה לא מגיע לכם בקלות. עכשיו שאני עומד ומדבר, אני חושב שכשמשיח יבוא הוא יעשה סיבוב קודם, לפני שילך לעיר עתיקה לבית מקדש, הוא יעשה סיבוב כאן, קודם לקחת אתכם תחת השכונאים של דורנו, וככה הוא ייכנס לבית מקדש, שכולנו ביחד, שתפללו עליי גם כן, נחמן בן חיה אלקר, שאני גם יהיה יהודי כשר וטוב, יעשה רצון השם. אמן, אמן.